מה העניינים? אנחנו ברוק'נ'רול של העסקים, כי אתם כבר יודעים, כולנו חוטפים את הרולס, הסלעים האלה שתוקעים אותנו בדרך ומקשים עלינו בעסק, וכולנו רוצים להתגלגל, להמשיך להתגלגל הלאה, to roll. וכשאנחנו מתגלגלים, אנחנו נוכל לייצר הצלחה אמיתית. כשאנחנו מתגלגלים נכון, יש גם התגלגלויות לא נכונות. נבדוק את זה. בפודקאסט הזה יש לי את הכבוד לארח את דרור אלון. אתם רואים אותו כאן, שקורא לעסק שלו בפשטות, דרור אלון דיגיטל. עכשיו תקשיבו טוב. check it out מה שנקרא. דרור הוא בחור רגוע ביותר. כמה פעמים שדיברתי איתו בהכנות לפודקאסט הזה, היו נקודות בהן, וואלה, לא האמנתי לו. כן, לא האמנתי לך דרור, תכף תשמע. קשה להאמין שאצל בן אדם אחד יש כל כך הרבה רוגע, אוקיי? נשימה, ושהכל בסדר. ובכן, ככה זה דרור. ואם תבחרו לעבוד איתו, תתקלו באותן נקודות שאני נתקלתי, ובואו נבדוק איך זה קורה. אולי נוכל גם אנחנו ללמוד כיצד להיות רגועים בעולם העסקי הזה, הצפוף, הלחוץ, העמוס, בטח ובטח בעולם הדיגיטל. הרי כמעט כל בן אדם היום שאני מדברת איתו, עונה לי, אני בעומס מטורף. אז דמיינו לעצמכם, איך זה לקחת, לזכור את שירותיו של מנהל דיגיטל כמו דרור אלון, שבעולם דיגיטלי כזה מטורף, יש עדיין רוגע. ותארו לעצמכם מה זה יכול לעשות לעסק שלכם באמת ברמת התוצאות. אז דרור יקר, משפט אחד שתרצה לומר לפני שאנחנו מתחילים? על טעם וריח, הכי כיף להתווכח. תודה. אנחנו הולכים לבדוק את זה. אז תחממו מנועים, תורידו חסמים מעכבים. אנחנו הולכים לעוף עם דרור אלון על עולם הדיגיטל, שאמור לייצר לכם תוצאות מרהיבות בעסקים. תקבלו ממנו השראה, כלים ותובנות חשובות, ובעיקר נשימה ורוגע, קל וחומר לנו, עם ישראל, בימים אלו של מלחמה ותקווה. כאן פז מוסקוביץ', המגישה, מנכ"לית סופרקאסט, פודקאסטים לעסקים, יוצרת, כותבת, מרצה, שחקנית. אני זו המחוברת למכונה יותר מ-30 שנה, חיה ובועטת וגם לא משתינה, סוגריים, literally, פשוט הייתה מישהי שחשבה שאני מסתלבטת עליכם, אז למען הסר ספק זה אמיתי. כשהכליות לא עובדות, אז לא משתינים. אנחנו בפודקאסט מפוצץ השראה. הרוק'נ'רול של העסקים, סיפורי השראה עסקיים וניתוחים מרתקים. אנחנו מתחילים בפתיח. גו. הרוק'נ'רול של העסקים. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט. בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים. היי דרור, מה העניינים? בסדר, מה שלומך? בסדר, אני רוצה לצלול איתך ישר לאיזשהו משפט שקיבלת, ואני מצטטת, אי אפשר איתך דרור, יש לך אג'נדה. כבר שמעת את זה, נכון? שמעתי את זה, כן. שמעתי את זה לא מעט פעמים, בעיקר בחיים שלי הקודמים, בגלגול הקודם שלי כשכיר. היה קצת מורכב להתארגן מולי ולהתכנס אל הראש שלי, או הפוך. לי היה קשה להתכנס לראש שלהם, בכל מקרה זה לא משנה, אני פה כרגע עושה את הדברים לפי האג'נדה שלי, או לפי האג'נדה שאני מקשיב שהלקוח שלי צריך. והיית שכיר איפה? בוא נשמע רגע את הסיפור בקצרה. הייתי שכיר בכמה מקומות שקשורים למחירות, במי עדן, בבזק בינלאומי, בתמי 4, זה לפני שהתגלגלתי לעולם של המסכים. לעולם של העצמאי גם, בעולם העסקים, אתה היום עצמאי לכל דבר. ואז אי אפשר איתך, יש לך אג'נדה, תיקח אותנו רגע לסיטואציה הזו, בארוחת הצהריים, כשהבוס שלך אומר לך את זה. זה בעצם היה אירוע מכונן.
כן, ארוחת צהריים הייתה סוג של ריכוך לבשורה, זה לא אירוע קבוע שלקח אותי לארוחות צהריים. זה היה משהו יוצא דופן שהוא לקח אותך כדי לדבר איתך בעצם? כן, זה הייתה אחרי איזושהי פגישה עם לקוח, ואז הוא החליט שנאכל ארוחת צהריים, במקום לנסוע ישר הביתה. בכל מקרה, ואז באיזשהו שלב בארוחה, הוא החליט להגיד לי באיזשהם מילים, שאני לא זוכר את כל המשפטים שהוא אמר, שהוא מעוניין אחרי 2 לפטר אותי. ואמרתי, אוקיי, אפילו לא שאלתי למה, בגדול, זה סוג של... מסוג הדברים שאתה רואה מגיעים, זאת אומרת איזה סיבה יש לו לארגן לי כזאת ארוחת צהריים על חשבונו, פתאום, באמצע החיים, ואמרתי, אחרי שאמרתי אוקיי, הוא אמר, אי אפשר איתך, יש לך אג'נדה משלך, והייתה הסיבה, זאת אומרת הוא חיכה שאני אשאל למה, אבל לא שאלתי למה, אמרתי אוקיי, או בסדר, בוא נמשיך לאכול ונמשיך מכאן, והוא בחר לשתף אותי עם הדבר הזה, אבל זה משפט ששינה מאוד את החיים שלי באופן כללי, כי עד אז לא ראיתי את זה, זו הסיטואציה הרביעית שעברתי פיטורים, רביעית, בתקופה לא ארוכה של 6-7 שנים, ואף פעם לא אמרו לי את זה, לא שיקפו לי את העניין הזה בצורה הזאת. זאת אומרת, אתה יצאת תמיד עם תחושה שמה לא בסדר איתך, איזה בעיות בתוכך אתה צריך לפתור, אני, דרור, כן. כדי בפעם הבאה להצליח יותר, ואז הוא שם את זה מולי ואמר, יש לך אג'נדה משלך, ולקחתי את זה, ואמרתי, אוקיי, יש לי אג'נדה משלי, אז זה לא יצליח עוד פעם אם אני אהיה שכיר, זה יצליח רק אם אני אהיה לבד. אני אהיה בעצמי ואני אחליט לאן אני לוקח את האג'נדה הזאת, ואני אעבוד יותר כדי לגלות מהי האג'נדה הזאת, אני עדיין עובד עליה, זאת אומרת, היא יותר ברורה עכשיו מאשר לפני 18-17 שנה שזה קרה, והיא הולכת ומתבהרת, האג'נדה זה עניין של עבודה, זאת אומרת, זה לא איזשהו כלל שכתוב ואתה הולך לפיו, זה כן, אבל יש את הגמישות. ומאותו רגע לקחתי את עצמי צעד לתוך העולם הזה של העצמאות, בגדול טכנית כדי להשלים את הסיפור, למחרת הוא התקשר והחליט שזה יהיה רעיון טוב אם אני אעבוד כפרילנסר אצלו. גדול, איזה ווין ווין מטורף. אז זה גם היה פיטורים וגם ניסיון לחסוך כמה לירות על מיסים וזה, אבל אני לקחתי את זה, אמרתי, אג'נדה משלי, אז אני הולך על זה עד הסוף, ואני בוחר את הלקוח הראשון שלי פיטרתי, את הלקוח הפוטנציאלי הראשון שלי פיטרתי, לא מעוניין לעבוד איתו, בוא נראה מי אני כן מעוניין לעבוד, ואז התחלתי לכתוב את האתר שלי ולעשות את המחקר שוק שלי לפני היציאה. כן, אז מה האג'נדה שלך וכיצד היא התפתחה עם השנים? היום אתה בעצם עובד, יש לך עסק לדיגיטל, אוקיי? אז מה זה אומר ומה האג'נדה? האג'נדה היא לקחת את הדברים ולהסתכל עליהם באותו רגע כמו שהם, תוך כדי שאתה מצליח להתעלם מהרבה מאוד הנחות יסוד, שאתה לכאורה אמור לעבוד לפיהם. יש בעולם הזה, גם של הדיגיטל, של השיווק בכלל, של החיים בכלל, הרבה מאוד הנחות יסוד שאנשים הולכים אחריהם בצורה עיוורת, וזה מוביל למקומות פחות מדויקים, פחות טובים, פחות יעילים, עם פחות לידים, עם פחות כסף, נשתמש בביטויים מהתחום, והרעיון הוא לקחת את אותו רגע ולנסות להבין מה מתאים לי עכשיו, או מה מתאים לעסק שלי עכשיו, או מה מתאים לעסק של האדם שעומד מולי עכשיו. רוב העסקים שאני עובד איתם, העסקים של איש אחד, שבעצם העסק או המהות של העסק נמצאת בפנים, עמוק בתוך הבטן, והמטרה היא להוציא את המהות הזאת לפני שיוצאים איתה לדרך ושמים אותה שם בחוץ. בעצם שיווק זה לשים את עצמך שם בחוץ, ולפני ששמים את עצמך שם בחוץ, כדאי לנסח בצורה טובה את האג'נדה של מי שעומד מולי, של הלקוח. זאת אומרת, זה מדהים מה שאני שומעת, אתה לא עוד איזה מנהל דיגיטלי לעסק, אלא אתה ממש, אתה עושה איתנו כאילו מה, תהליך אישיותי שמתחבר לעסק ורק אז יוצא לפרסום בדיגיטל, מה...
זה מדהים. אני מנסה לעשות את הדברים האלה בדיוק שתיארת כרגע, זה בדיוק הכיוון. לא כולם מוכנים לעניין הזה. למה? כי לא כולם נמצאים שם, זה דורש לענות על שאלות מורכבות. מורכבות ולא פשוטות. תן למאזינים שלנו שתי שאלות מורכבות, בוא נתחיל בשאלה אחת. שאלה אחת מורכבת שנכנסת בובום לבטן, ולא לכל האנשים קל לענות עליה. בשאלה שבהתחלה שאלתי אותה בצורה מאוד בום וישר בין העיניים, ואחר כך התחלתי לרכך אותה, זו השאלה שמיד צריך לשאול את עצמנו כל כמה חודשים בתור בעלי עסקים, זה למה אני? למה שאני אפעל כעסק? לא למה שיבחרו בי, ולא מה היתרונות שלי וכמה שנים אני בתחום ובלה בלה, אלא למה אני? התשובה צריכה לבוא מתוך הבטן, והיא צריכה להתחיל בצורה אחרת מתשובה של אחרים. זאת אומרת, כל תשובה מתחילה בצורה אחרת, ולכל תשובה יש את המהות שלה, לכל אחד יש את הלמה שלו. וברגע שאני שואל למשל את השאלה הזאת של למה, ואז נותנים לי איזושהי רשימת מכולת של יש לי ניסיון ומאות פרויקטים ואני עשיתי זה וזה, אז אני מבין שאנחנו עדיין עוד לא שם. אנחנו לא שם, כן. וזה בסדר שאנחנו עוד לא שם, זה לא אומר שאי אפשר לעשות שום דבר. לפעמים לוקח חודשים עד שנה פלוס, להגיע למצב הזה שאני יודע לענות על השאלה הזאת, גם עסקים שהם הרבה מאוד שנים שם, שהם אפילו עשורים שם. שהם תקועים באיזושהי אג'נדה שבכלל לא נכנסה לעומק בעצם. כן, תקועים או נמצאים במקום שהם מגדירים, הם אומרים לעצמם בראש שהם רוצים לזוז ממנו הלאה, כן. אבל זה לא מתחבר עם הבטן. זאת אומרת, הבטן עדיין טוב לה עם המקום שבו הם נמצאים. זה העניין, זו השאלה הכי מורכבת והכי קשה. יש כאלה שבאופן מפתיע נותנים תשובה מצוינית ישר הולכים לבטן באותה שנייה ונותנים בום, ואז אתה כבר ישר יכול לעשות עם זה משהו. ובשאלתך למה אתה יכול לתת לנו תרגום בגוף הסרט, לפרט יותר, מה שנקרא פרט, נמק והסבר? לנסות להסביר מה זה הלמה אני? שאלות מנחות? נגיד, בתוך הלמה אני. למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני עושה את מה שאני עושה? זאת אומרת, אתה ממש ממרכז את זה אל תוך בן האדם, שהוא העסק של עצמו, ולא למה אני צריך לתת לך שירות, כאילו למה אתה צריך לקבל ממני את השירות, נכון? כן, כי כדי לשים את עצמנו שם בחוץ, לעשות את מה שנקרא השיווק, או השיווק הדיגיטלי, אני צריך לקחת את המסרים הכי מבחינים שיש, והכי מבחין זה מה שנמצא אצלך בבטן. אפשר תמיד לשאול את ה-Chat GPT או את קלוד או את החברים החדשים שלנו, תן לי רעיונות לדברים שמבחינים ביני למישהו אחר, לתת לו את סיפור חיי, והוא נותן, ניסיתי את זה גם, הוא נותן תשובות נחמדות ולא רעות, אבל הוא לא באמת יודע מה קורה זה לא באמת נכנס לקורקבן בפנים כאילו. זה לא באמת, בוא נגיד שזה יכול לעבוד, אבל לא עד הסוף, לא יכול לקחת את זה, זה יכול לקבל ציון 60-70, אבל לא יותר מזה. מדהים. אז תשמע, הרמת לי להנחתה, דרור. אז אני שואלת אותך, למה אני? אתה. למה אני? אז התשובה שנתתי קודם, הדרך, כי יש לי את הדרך, זאת אומרת, יש לי את הדרך להגיע ללמה אני שלך. זאת אומרת, יש לי את הדרך הזאת. אני מכיר אותה, אני יודע איך עושים את זה, ובכל מקרה, בכל פרויקט, עם כל עסק, עם כל לקוח, עם כל חברה, איך נרצה לקרוא לזה, הדרך היא שונה, וזה מה שמדליק אותי. זאת אומרת, אני מגיע למקומות שמדליקים אותי ושעושים לי כיף, והמקום הזה שממש מדליק אותי ועושה לי כיף, זה להגיע לנקודה הזאת שבום, מצאנו. אוקיי? והנקודה הזאת שבום מצאנו, זה לא הנקודה שבה אני אומר בום מצאנו, זה מי שעומד מולי אומר וואלה, זה פה. זה הקליק לו פתאום, נפל האסימון. זה מקליק, זה כאילו יש איזה משהו בעיניים וכן הלאה, אני בא לנקודה הזאת. אז למה אני? כי אני אוהב להגיע לנקודה, זו הנקודה שאני אוהב להגיע אליה. זאת אומרת, מה שהולך משם הלאה, זה אחרי שהגענו למצב הזה, שהיה את הקליק הזה, ואז כבר הנושא של האמון וכל זה כבר נבנה, האמון עם מי שהולך לעשות איתך שיווק, ואז הדרך היא פחות מורכבת נקרא לזה. לא הייתי משתמש במילה קלה. זה שאמרת אמון, זה משהו מאוד מאוד חשוב. בטח בעולם הזה של הדיגיטל, שעושה רושם כעולם קר, מנוכר, אנחנו זה בעלי העסקים, קטנים, הבינוניים,
אפילו הגדולים, חווים את העולם הזה כמשהו מנוכר. אז למה אתה בחרת דווקא בעולם הזה? ואז תגיד לי מה בדיוק אתה עושה. אם אפשר לקבל תפריט של הדברים שאתה עושה, כי הרי שמעתי כבר הרבה על פה מנהל דיגיטל, פה שיווק בדיגיטל, אבל עושים כל מיני דברים. אני אתייחס לכמה דברים שאמרת, אחד מנוכר וזה נכון, כן. כי התפיסה בתור התחלה היא שאתה בתור מישהו שתעסק בדיגיטל, או עושה גוגל אדס, עושה פייסבוק, אינסטגרם, לא משנה מה. כאילו משהו טכני וזהו. אתה בא לסגור פינה, כן. כמו אינסטלטור, יש נזילה, לא משנה מי יבוא לפה, מי שפנוי ותפסתי אותו וקיבל כמה המלצות, אז אני אתפוס אותו, זה לא משנה מי, כל אחד יסגור את זה באותה צורה, אבל זה לא נכון. הבנתם? זה גם לא נכון בעולם האינסטלציה אגב. הבנתם? רגע, בואו נשאל אותם. הבנתם? זה לא לקחת שיווק דיגיטלי, אדם, מנהל של שיווק דיגיטלי לעסק שלכם, זה לא כאילו אתם לוקחים אינסטלטור כדי לסתום את הנזילה. זה משהו מעולה שאתה אומר, כאילו זה מפיל גם לי, באופן אישי, הסימון רציני מאוד. תמשיך. כן, וגם בעולם האינסטלטורים, בלי זהו, גם שם יש הבדלים. יש הבדלים. בכל מקרה, אתה לא בא לסגור איזושהי פינה, אתה בא לעשות מעל ומעבר מזה. יש את המקרים שתופסים אותך כמישהו שסוגר פינה, יש את המקרים שזה מה שאתה צריך לעשות, וזהו. ואז אתה מפטר אותם? או אתה עושה ושותק. ואז זה עניין של זמן עד שזה יגיע, כן, זה לא כנראה לא משהו שיחזיק מעמד הרבה זמן. אגב, אנחנו לא מעליבים את האינסטלטורים, כי יש אינסטלטורים שעושים עבודה יסודית ובודקים את מקור הנזילה, ויש את אלו שרק יסתמו את החור. אז גם כאן, בדיוק לזה התכוונתי, גם שם יש את ההבדלים, השתמשתי בזה כי זו דוגמה שהיא נוחה. עכשיו אני אמור להיזכר במה עוד שאלת מעבר לעניין הזה של הנוקה. מצוין, גם אני אמורה להיזכר. טוב, אני זוכרת. אמרת את המילה תפריט, נכון. אבל אני אגיד שהתפריט הוא לא באמת, אין תפריט, כי כל אחד והתפריט שלו זה תפריט פופ-אפ כזה. זה תפריט שקופץ בהתאם לדינמיקה ולהיסטוריה של העסק ולכוונות שלו ולהרבה מאוד דברים, אז יש את התפריט. זאת אומרת, זה לא עולם, וזה קורה. זאת אומרת, בתור קטגוריות, אני יכול להגיד שהקטגוריות כוללות עיסוקים ונגיעות בגוגל ומדיה חברתית, זהו. אבל מה בתוך זה? יש עשרות אפשרויות. אוקיי, תן לנו, תספר לנו על האפשרויות. הדיוט שמאזין עכשיו, ואני לא יודעת בדיוק מה אתה עושה, ואני יודעת שיש מלא שעושים שיווק דיגיטלי, אז פה תגיד לי מה אתה עושה. אתה עושה קמפיינים, ממומנים, מה? בוא ניכנס לזה. כן, אני עושה קמפיינים ממומנים בעיקר בגוגל אד, זה מה שעושה לי את זה בזמן האחרון, כן. למה? למה דווקא בגוגל אד? כי שם אני יכול יותר להביא אותי לידי ביטוי, באופן כללי, וספציפית להביא לידים ולהביא מחירות, בניגוד לדברים אחרים כמו פייסבוק, אינסטגרם, שגם בזה אני נוגע, אבל שם בגלל, או שזה בגללי, או בגלל שאיך שהפלטפורמה בנויה, זה לא משנה, אני פחות. אז גוגל אדס וגוגל אורגניז, אלה הדברים המרכזיים שאני מגה מומחה בהם. כי מה? כי אתה ממליץ על זה? כאילו נגיד, אם אנחנו עושים קמפיינים ממומנים בפייסבוק ובאינסטגרם, אנחנו סתם זורקים את הכסף? עדיף לנו רק בגוגל? ממש לא. אוקיי. ממש לא. לי יש את המומחיות לעשות את הדברים האלה בצורה הכי טובה שאני מכיר. וואו. אין לי את המומחיות הזאת לעשות את הצורה הכי טובה שאני מכיר בפייסבוק, אינסטגרם. יכול להיות שאם יהיה איזשהו מקום שבו הלקוח נגלה שמשהו צריך זה שם, להיות במדיה החברתית, אם זה בארץ ואם זה במקומות אחרים בעולם, אז יכול להיות שנבחר ספק אחר, או שנסתפק במה שאני יודע או מה שאני יכול ללמד אותו. או אותם במחלקת השיווק. שזה גם מדהים, רמת הכנות שלך, לא כל כך... לא מאפיין הרבה אנשים ברמת הכנות. אנשים היום, אתה יודע, יכולים להגיד, כן, אני עושה גם את זה וגם את זה וגם את זה. אז פה אתה באמת מומחה בגוגל, אתה אומר את זה. תודה. כן, כנות זה חלק מהעניין, וחלק סיבות, זה חלק מההצלחה, זאת אומרת, אתה צריך להכיר במה שקורה ולהבין אותו, וישר לתרגם אותו למילים של בני אדם, אז אם פייסבוק, אינסטגרם שמים אותי בעולם כזה של אפלה, ולא ברור מה בדיוק אני צריך לעשות כדי לשפר את המצב שלי, ולעומת זאת בגוגל זה נותן תשובות קצת יותר, או הרבה יותר מספקות, אז אני נשאר איפה
איפה שנראה לי יותר נוח, ואני יכול להשתמש במילה קל, שקל לי להיות שם. קל לי ונעים לי וכיף לי. ומה קרה בעצם, אני יודעת שקרה משהו, אז ספר על זה, מה קרה עם פייסבוק ואינסטגרם, שאתה לא יכול באמת לשפר עוד הרבה נתונים, ובגוגל כן. קרה שם משהו, נכון? אני לא יודע מה קרה, אני חושב שהם בעצמם לא יודעים כל כך מה קרה. זה גם מה שאני אומר כרגע, אחרי שיחות עם אנשים שנמצאים שם, זאת אומרת חלק מהעבודה שלהם זה לעזור לך, או לנסות לעזור לך לנהל את הקמפיינים שלך, גם גוגל וגם מטא, פייסבוק, אינסטגרם. והשאלה הזאת נשאלה לא מעט פעמים, בהרבה מאוד שיחות אני לקחתי את הלקוחות איתי, זאת אומרת לא עשיתי את השיחה מול הנציג של פייסבוק, אלא הבאתי את הלקוחות כדי שישמיעו את השאלה בצורה הזאת שאת שאלת. זאת אומרת, מה קרה? למה לפני שנתיים שמנו X אלפי שקלים והביא לנו X מאות זהו, ועכשיו זה לא מתקרב לשם ואני שם עוד וזה. למה? ולא הייתה תשובה. זאת אומרת, התשובה היא, מה שאני שומע, בין השורות זה אין לנו מושג, או שעשינו שינויים כדי שזה, זאת אומרת, יש הרבה מאוד ניחושים שאפשר לתת כאן, אבל אני לא חושב שהם יודעים את זה. אני חושב שהרבה פעמים אני מסתכל על פייסבוק, אינסטגרם, ואני שואל את עצמי, למה הם לא מסתכלים על גוגל ופשוט עושים אותו דבר? פשוט תסתכלו ותנסו להעתיק. כנראה שזה לא כזה פשוט. כנראה שזה ממש לא פשוט, גם אם אתה עוצמתי כמו מטא. וואו, ואיך למדת את כל זה? אתה אוטודידקט? כן, לחלוטין. אני באופן אישי מאוד מתחברת לזה, אני אוטודידקטית, ואת כל הדברים בחיים שלי למדתי בעצמי לבד. אני דווקא, אני ממש מעריכה אנשים כמוך. אני חושב שזה משהו שאתה צריך, אחת היכולת הזאת ללמוד בעצמך, זה אחד הדברים שאתה צריך לסגל לעצמך בלי קשר, באיזה תחום אתה עושה. בכלל בעולם היום, שכל הזמן מתפתח ומשתנה, זה לא ללכת עכשיו ללמוד קורס, להוציא תעודה, ואוקיי, אני יודע. בדיוק. אתה צריך להיות שם, זה חלק מהמיומנויות שלך, אם פעם המיומנות היחידה שלך הייתה לדעת לקרוא ולכתוב, אז היום זה גם לדעת לכתוב על מקלדת, וגם לדעת ללמוד בעצמך, ולזהות איך אתה יכול ללמוד כל מיני משימות שהחיים, או החיים המקצועיים, או החיים הפרטיים גם, מפילים עליך. זאת אומרת, המשימות האלה באות, אתה צריך ללמוד אותן בעצמך. עכשיו, כשאני התחלתי, זה מאוד התאים לי, אני התחלתי בקידום אורגני בגוגל, לא בגוגל אדס, וזה מאוד התאים גם כי לא ממש היו מקומות שלימדו את זה. הלימודים היו ברחובות, זאת היה ממש חדש, כן. כן, ממש שם למטה ברחוב, לגמרי. אז אתה יכלת ללמוד רק מניסיון, או להשתדל ללמוד מניסיונם של אחרים, בארץ ובעיקר בארצות הברית, כי משם הדבר הזה בעצם הגיע, וזה הכי כיף לי ללמוד בעצמי. זה דבר נחמד ביותר. לפעמים אני גם עושה כל מיני סדנאות והרצאות מהסוג הזה כדי ללמד אחרים. כדי ללמד איך ללמוד או כדי ללמד את מה שאתה עושה? זהו, זה בדיוק הנקודה. אז לא רק כדי לתת 1, 2, 3, 4 פתיחת קמפיין, אלה השלבים, אלא כדי לתת כלים איך אחר כך, שאני לא אהיה פה מולכם, אתם תהיו לבד מול המסך, איך תוכלו לפתור את הדברים, איך לנסח, איך לדעת מה אני לא יודע, ואיך להשלים את הפערים האלה. שזה, סליחה על השיעול, תקופה שכזאת, שזה מדהים. אני לא מכירה הרבה אנשים, זאת אומרת, אני מאוד ממליצה לכם, כאנשי עסקים, בעקבות מה שאתה אומר, מעבר לזה שאתם נותנים את השירות, אלא תנו גם את הכלים ללקוחות שלכם, להמשיך את זה לבד, תאמינו לי שהם יחזרו אליכם מתישהו. לתת להם, היום זה עולם של נתינת ערך, נתינת כלים, כמו בפודקאסט עכשיו שאתה מדבר על זה, גם אני עושה את זה בתוכנית של סופרקאסט, אני נותנת כלים איך להמשיך ולעשות לבד את הפודקאסטים שלכם. אז זה דבר, אפרופו כנות, זה מאוד מתחבר לתכונה שלך, של הכנות. כאילו לא לתפוס אותם, אל תפסו אותם בביצים, בסל שלכם כל הזמן. שחררו אותם. If you love them, set them free. זה כמו בזוגיות. אתם משחררים אותם עם כלים, הם תמיד יחזרו אליכם. אתם תהיו העוגן שלהם, נכון? כן. אז בעצם, אתה מספר את זה, שזה מקסים, זה כבר עושה חשק לקחת את שירותיך, אני רוצה לשאול, מי הרגע שהתחלת את העסק שלך, שהוא אתה,
שזה מאוד דומה לקהל היעד. מה זה מאוד דומה? זה בדיוק כמו קהל היעד שלך, שם יש מקום של הזדהות. מה היה הדבר הכי קשה שעברת, כאילו הרוק? איפה הרוק הזה שהיה תקוע והיית צריך להתגבר עליו? אולי זה היום, אולי היה פעם? קח אותנו לרגע הזה. נראה לי שזה היום דווקא. וואלה. איכשהו. מעניין. הרצון שלי, כן, הרצון שלי מההתחלה היה להתפזר כמה שיותר, לקחת את עצמי לכמה שיותר מקומות, להוסיף כמה שיותר דברים לסל, פה התחילה לינקדאין, ושם אינסטגרם, פייסבוק, טיק טוק וכל זה. והיום, כמו שרמזתי או אמרתי קודם, הצמצום הוא מה שמוביל אותי. זאת אומרת, מעבר להסתכלות האסטרטגית עם הלקוח על מה מתאים ומה כדאי ומה חשוב ומה יוביל לתוצאות, כן. אני בתור מה שאני מציע, כמה שאני עושה ספציפית, זה משהו שהוא צר, יחסית למה שיש לעולם הדיגיטל להציע, והוא מתעסק בגוגל בלבד. ויש כאן קושי. יש כאן קושי גם מבחינת הסקרנות שלי ללמוד עוד דברים ולהגיד רגע, אתה לא, עכשיו אנחנו מתמקדים רק בזה, ולהתאפק ולהישאר בתוך העולם הזה שבחרתי להתמקד בו, ואני מבחינת הסלע, זאת אומרת, עוד לא עברתי אותו. אתה עוד בהתגלגלות. אני עליו. אתה עליו. בהתגלגלות. אוקיי. לגמרי עליו, כן. זה רגע שהוא לא פשוט, ואני באמת לא יודע מה יהיה בצד השני שלו. מעניין מה שאתה מתאר. אתה בעצם מתאר, אתה אומר צר, אני הייתי מציעה להשתמש במילה מדויק, ממוקד. אתה בעצם ממקד את העסק שלך, כדי שהלקוחות שלך יקבלו משהו ממוקד, ולא סופר, אוקיי? אתה משהו של בוטיק, שמאוד ממוקד, ואני רואה בזה יתרון גדול. רוב הדברים שאני עושה עם לקוחות, זה כל הזמן למקד אותם. אוקיי. אז למה אתה מרגיש שזה סלע בעצם, שזה רוק? כי זה לא קל לגלגל את זה, לא קל לקחת את כל מה שחשבתי לאורך השנים, וכל מה שתכננתי, ובכלל ה-state of mind הזה של לצמוח ולגדול ועוד משהו לסל, ועוד איזה כלי ועוד כלי אחר, של לקחת את הכל, ואני משתמש בינתיים במילה צר ולא מדויק, שנדע שזה מדויק אז אני אשתמש בזה, כרגע המילה צר יותר עובדת לך? כרגע כן, אני מבין שזה לא מילה הכי שיווקית שיש, בדיוק, כמובן, לא הכי שיווקית שיש, אבל זו התחושה עכשיו. שאלת על סלע, אז זה גם עם זה להתמודד, זה קשור לכנות, כי אני לא רואה את זה כרגע כמדויק, אני אראה את זה, כי זו הייתה ההחלטה, ומתוך האמונה או מתוך הידיעה, שעם הזמן, עם X חודשים, או אולי אפילו יותר מזה, זה יהפוך למדויק. זאת אומרת, הצער הזה יהפוך למדויק, נעבור לצד השני של הסלע, אחרי שנראה אותו כבר, זאת אומרת, אחרי שאני ארגיש את השרירים כואבים, ואז אני אדע שזה מדויק. כרגע זה עדיין בגלגול, בעיקר העניין של להיפטר מדברים. זאת אומרת, הפוקוס הוא כמובן לא מה שאתה בוחר להתמקד בו, אלא מה שאתה בוחר להזיז הצידה. ומה שאתה בוחר להזיז הצידה זה הכואב, זה המפריע, זה מה שקורה לי כל הזמן, רגע ומה עם זה ומה איתו ומה שם ותראה מה קורה כאן והתפתחויות ועניינים, לא. עכשיו אנחנו מתמקדים, זורקים הכל הצידה, זה לא קל לזרוק, זה סוג של פרידה, נכון. שצריך לעבור אותה. אני יכולה לשתף אותך במשהו קטן, שממש בשמחה. נגעת לי בו, באמת, אני גם הייתי במקום כזה לפני כמה שנים, והייתי גם בונה תוכניות רדיו, גם הרצאות וגם פודקאסטים. והרגשתי שאני מתפזרת, והייתי צריכה באמת לזרוק כמה דברים. זרקתי את הרדיו, זרקתי את ההרצאות, והתמקדתי רק בפודקאסטים. זה כאב כמו אבל. אני ממש הייתי צריכה ככה לנשוך את היד, כדי להצליח להגיד לא ללקוחות שפונים אליי, להרצאות ולרדיו. זה היה ממש קשה, אבל תאמין לי, זה השתלם בטירוף. השתלם. השתלם, ממש, כי
כי היום אומרים את המילה פודקאסט, ישר חושבים עלינו, אוקיי? כי ידענו לעבור את הסלע הזה, שבאמת כאילו אמרתי, וואו, אבל אני יכולה פה לבנות להרצאה, ופה עוד הרצאה, ופה עוד 20,000, 20,000. זה נורא מפתה, אנחנו יכולים כביכול להתפרנס יותר, אבל בלונגרן, כשאתם מתמקדים, אתם תרוויחו יותר. אז מצטרף לתובנה הזאת פז. אז אתה כאילו, אתה מתאר כמו בקלף בטארות של The Fool, הטיפש. אתה מכיר את הקלף הזה? לא. אוקיי, אז אני אספר. ספרי. הקלף של הטיפש, בן האדם עומד על קצה של צוק. אוקיי? קצהו של צוק. רגע, אני אכתוב לי את הטיים קוד, כי אני רוצה את זה גם לשורט. אני מגלה סודות. פז הטיפש. יופי, אני ממשיכה. הוא עומד על קצה של צוק, עם ידיים ככה פרוסות, לתוך תהום, עם עיניים קשורות, עצומות, כן? קשורות בסרט, והוא מאוד מאמין בדרך שלו. הוא יקפוץ, בגלל זה קוראים לו הטיפש, אבל הוא בעצם הכי חכם. אוקיי? כי הוא מאמין בדרך שלו. אז נראה לי שאתה שם, וזה מקסים. ולמה בחרת? איך הגעת דווקא לדיגיטל? אוקיי? פוטרת, עברת משכיר לעצמאי. האם זה היה באותו רגע? אמרת זהו באותו רגע? לא, איך הגעתי לדיגיטל? אני הייתי שם בדיגיטל. המקום האחרון שפוטרתי ממנו זה מקום שבו ההתעסקות הייתה עם קידום אורגני בגוגל. אוקיי. בסדר? את הדיגיטל אני גיליתי קודם, זאת אומרת לפני שאני הגעתי למקום הזה, בגלל שגיליתי את הדיגיטל, זאת אומרת לא הפוך. ואחרי שפוטרתי משם, אז פיתחתי את הנושא הזה של הדיגיטל בעצמי בתור עצמאי. כן, הדבר הזה הדליק עוד הרבה קודם. וברגע שאותו בוס מפטר אותך, ואתה אומר לו, אוקיי, מה חשבת באותו רגע? מה עבר עליך? באותו רגע אמרת, טוב, אני הולך להיות עצמאי, בלה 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 בלה, נתת לעצמך כבר פתרונות, או זה היה תהליך? מה חשבת? מה הרגשת? לא היה לי מושג, הרגשתי כמו לפני טיול ארוך כזה, זו הייתה התחושה, כי היה לי מה להשוות, זאת אומרת, זה היה פעם רביעית שהם מפטרים אותי, בפעמים הקודמות זו הייתה אותה תחושה, והפעם הייתה תחושה אחרת, היה משהו אחר באוויר, המילה אג'נדה הזאת רצה שם, העולם הזה שאני הייתי בו באמת, הרגשתי ממש בנוח, העולם הזה של הדיגיטל הייתי בו בפנים, כבר הייתי בתוך זה. כבר שחיתי שם. שחיתי שם, זה לא כמו המקומות הקודמים שהיו כזה, לא באמת הבנתי בעולמות האלה שאת המוצרים שלהם מכרתי, וזה לא באמת הדליק אותי, זה היה רק פרנסה, וזהו. וכאן זה היה משהו אחר, אז באותם רגעים את שאלת מה קורה שנייה אחרי שמפטרים או יום אחרי, אני אומר אוקיי, מה אני צריך לעשות כרגע כדי להיות כאן בעולם הדיגיטל, אני צריך לבנות לעצמי אתר, נכון, אני צריך לעשות איזשהו מחקר שוק, אז יאללה בוא נעשה את זה, איזה כיף. כן, זה פשוט הייתה התחושה שמשהו נעים הולך לקרות. איזה יופי. כן. אז הוא בעצם ממש עשה לך שירות הבוס הזה, במשפט הזה, זה משפט מכונן נקרא. כן, הוא השקיע, אני מודה לו על זה שהוא השקיע, אני מבין שהמטרה הייתה הפוכה, זאת אומרת, הייתה הפוכה לגרום להרגיש קצת לא בנוח, או להגיד, אני אזיז את האג'נדה שלי הצידה ונסתדר, אבל זה לקח אותי וואלה, זה שיקוף מדהים, ומאז אני מנסה לסחוט שיקופים מהסוג הזה הרבה פעמים בחיים, כדי לראות כי אני מבין שזה משרת אותי, השיקופים מהסוג הזה, למרות שלפעמים הצד השני חושב שזה לא נעים יהיה לשמוע, אבל זה תענוג, ואלה נקודות גדילה, נקודות צמיחה, נקודות שינוי חיובי, איך שנרצה לקרוא לזה. מה שנקרא פידבק בונה. תנו לנו פידבקים בונים, אז כאילו... לא להתבייש לעשות את זה. לא להתבייש, זה עושה טוב לצד השני. אז בעצם אתה מזמין את המאזינים והצופים שלנו, גם לעשות את זה עם הלקוחות שלהם, עם לקוחות. אתה עושה את זה עם הלקוחות? אני עושה את זה במידה מסוימת, כן. אני עושה את זה למה במידה מסוימת? כי לפעמים הצד השני לא מאוד מוכן לזה, אתה צריך לשים לב אם הוא מוכן, ולאיזה שלב בכיוון הזה הוא מוכן, באיזה שלב הוא נמצא, ואני יודע גם את זה להתאים. באיזה שלב בקשר העבודה שלכם. גם בקשר עבודה וגם בקשר שלו לעצמו, שזה החלק יותר משמעותי, בקשר שלו לעצמו ולעסק שלו וכן הלאה, אתה יכול לתת בבום את כל התורה,
ולכתוב אותה בהודעת וואטסאפ לפעמים, בסדר? זה יכול להיות ממש פשוט, כן. או בפגישה פרונטלית, אבל הצד השני לא ממש בשל לקלוט את הדבר הזה. הוא לגמרי בוסר, וכל הדברים ששפכת עליו, נקרא לזה, זה נוזל לצדדים ונעלם ונכנס לתוך האדמה ומתייבש, כי זה לא הזמן. כי זה לא הזמן, צריך... יש לך לא כולנו דוגמה נמצאים שם. לתת לנו שקרתה לך? ממש, שתהיה ממשות? מעדיף שלא האמת. אוקיי. אתה שלא לא צריך לתת להזכיר דוגמה. שמות, אבל ברמת... אני יודע, אבל בגלל שזה מאוד, כי זה מאוד שונה מאחד לשני, אז נכון. קל, בוא נגיד, זה הכי פשוט בעולם לעלות על זה. אוקיי. מבינה מה אני אומר? כאילו מבינה. זה די כן, פשוט. כן. אז האם אתה נותן שיקופים כאלו ללקוחות שלך? כן. כן, עושה את זה בצורה חד משמעית, עם הזמן עם יותר ביטחון. כי מה? עם יותר ביטחון, גם כי אני מוכן לזה שלפעמים הצד השני ירגיש לא נעים, אוקיי? אבל אני יודע שזה לטובת העניין, או לטובת הדבר שלשמו הגעתי. אני לא חורג כן. מהמשימות שלי. המשימה שלי זה לקחת ולעשות עבודה בשיווק דיגיטלי, אני לא שוכח את זה. זאת המטרה שלי, והדרך הטובה להגיע לשם זה דרך הבטן של הלקוח, אז אני מנסה לעבור משם. אוקיי, מנסה לעבור משם. אבל לא שוכח את המטרה שלשמה אני שכרו את שירותיי. כן. כי אתה באמת אוהב באמת לרדת לעומק. אז אתה יודע, אנשים אוהבים שנותנים להם בראש. דווקא אנשים אוהבים את השיקופים האלו. בסופו של דבר כן. בסופו של דבר כן, זה גורם לצד השני להבין שאתה השקעת בו, כן, אני באמת השקעתי בו, השקעת בו מחשבה, לא רק מחקר והסתכלת על האתר ועל הקמפיינים שלו וכו' ועל המתחרים, אלא הסתכלת עליו. הסתכלת עליו שזה הדבר המשמעותי להסתכל עליו, ולא לכולם יש את היכולות להסתכל על מישהו ברמת האדם. וזה החלק המשמעותי ביותר, להסתכל על האדם, גם אם זה, אגב, גם אם זה חברה שיש בה כמה וכמה עובדים, גם יש כמה מאות עובדים, מי שמוביל את האג'נדה זה מספר אנשים, ולמספר אנשים יש בטן, וכדאי להיכנס אליה ולראות מה קורה שם, כדי לראות איך כדאי להוביל את כל הפרויקט הדיגיטלי שלהם. לגמרי, כמו שאני אומרת, גם אפילו בבירוקרטיה, או בארגונים גדולים, בסופו של דבר זה בני אדם, יש שם בטן, יש לב, ואם תגיעו לבטן הרכה, אז תשיגו המון. והיא קוראת לכם, הבטן הזה קוראת למישהו שיפעיל אותה. כן, אנשים רוצים את זה בעצם. בדיוק, כן, זו התחושה. הם לא יודעים להגיד את זה, אבל הם רוצים את זה. נכון. זה מדהים. אני רוצה רגע להיכנס לעניין האג'נדה שלך, שאתה לא מוכן להתיישר ולעשות את כל הדברים כמו שכולם עושים. כאילו יש לך איזו אג'נדה שאתה יוצא דופן, אוקיי. עושה את זה אחרת מאחרים. בוא נתחיל בכלל בקטע שאתה משדר המון רוגע ושלווה, ושהכל בסדר. וואלה, אוקיי, טוב לדעת. זה נחמד לדעת, תודה על זה. זה משהו במודע שיש לך, או העירו לך על זה באלף? לקוחות? לפעמים. לפעמים זה קורה שאומרים לי את זה. מה אומרים לך? המילה נינוחות יותר אולי, יותר מאשר רוגע. כן. נינוחות. זה קשור לזה שהמרחב הזה של העבודה הדיגיטלית, הוא דורש את הנינוחות הזאת, הוא מלא רעש, מלא צעקות, מלא נתונים שזורקים עליך מכל כיוון, כל מיני פלטפורמות, מלא מסרים וסוגי מסרים, מלא רצונות וכוונות, מלא אכזבות, וכל הדברים האלה יחד, כל מה שאמרתי עכשיו, ביחד נמצא בכל פגישת, אם זה פגישת קריאיטיב או פגישת היכרות או איזה פגישה שלא נרצה, וצריך למצוא או כדאי למצוא את המקום הנינוח בתוך כל הבלגן הזה. ונראה לי שאני מצליח להגיע לשם, וזה גם משהו שנובע ממני, מהצורך שלי, כי אם לא תהיה את הנינוחות הזאת, אני פחות יבין מה עומד לפניי ומה אני צריך לעשות. למה? זאת אומרת, אם כי יהיה פחות שקט, אני צריך את השקט הזה, אוקיי? אני צריך שהצד השני יהיה קצת שנייה, בוא נהיה יותר נינוחים, בוא ניקח את זה צעד צעד, בוא ניקח את זה ברגוע, בוא נדבר טיפה יותר לאט. זה יופי. Okay? זה משהו שכדאי להכניס אותו, כדי לעזור לי להבין.
כדי לעזור לי להבין. כי ברגע שיש הרבה מאוד מסרים שמגיעים מכל מיני כיוונים, זה מאוד מפתה להגיב לכולם בבת אחת, אוקיי? אני יכול לעשות את זה, זה לפעמים כיף לעשות את זה, אבל אני יודע שזה לא משרת את העניין. זאת אומרת, זה לא משרת את העניין של להגיד למי שעומד מולי, מה כדאי לך לעשות עכשיו. אוקיי, אני יכול להגיד על כל מה שהוא אומר, על כל הניסיון שלו, ואיזו התלהבות בלספר על עצמך, והתלהבות שגורמת לאנשים לזרוק כל מיני דברים, שלא קשורים אחד לשני, מכל מיני נושאים, ואני יכול להגיב לכל אחד מהם במקביל, אבל זה לא ישרת. אוקיי? העניין הוא לגרום לצד השני להידבק בנינוחות הזאת, כדי לעזור לי לעזור לו, זה הכל. זאת אומרת, זה מה שיש שם, לא יותר מזה. שזה מאוד מעניין, כי מאיפה זה בא לך, הקטע הזה? אני מכירה אנשים שעובדים בדיגיטל, ופרנקלי, my dear, כולם נורא לחוצים. אתה בטח מכיר את זה. אני יכול להבין, יש גם רגעים כאלה של לחץ, שצריך להספיק, שכל הדברים האלה, שמה קורה עם היעדים וכל העניין הזה, אבל יש את הדרכים שעם השנים אתה מסגל להגיב לזה, אוקיי? להגיב לזה, זאת אומרת, אם לפני 10 שנים הייתי מגיב לאיזה מייל של מה קורה עם הלידים, או מה קורה עם המחירות וכן הלאה, במייל שמשדר בעצמו, שאני בן אדם מאוד מאוד עסוק, ברגע סיימתי 3 פגישות, והייתי בתור בקופת חולים, וכל זה ביחד, בתוך כל זה אני עונה לך, שים לב איזה לחוץ אני, ואיזה בלגן יש לי בחיים, והגעת גם התשובה הייתה, בטח אני על זה בעוד זהו, יהיו לי כמה דקות, ואתה חושב שברגע שאתה עונה בצורה כזאת, אז אתה משדר על זה, ומשדר שאתה בעניין, ומשדר את זה שאתה מבין שיש לנו פה איזושהי בעיה שצריך לפתור, אבל זה בדיוק הפוך. ככה גיליתי עם הזמן. כי מה, תזקק לנו את זה. כי אתה לוקח את זה לכיוון המאוד מאוד לחוץ, הלחוץ מדי, ובתוך כל הלחץ הזה, איפה בדיוק תמצא זמן לתת לי תשומת לב. זאת אומרת, אחרי מה שתיארת עכשיו את היום שלך, בתוך המייל הדחוף הזה שענית לי, זה יום כזה שלא מאפשר לך לתת לי תשומת לב. אוקיי? מה שאגב גם לא משקף את המציאות, כי יש את הזמן לתת תשומת לב, נגיד, לאותה דוגמה שאני חושב עליה בראש. אבל אתה רוצה לשדר לחץ, משהו גורם לך לשדר, שהלחץ הזה שתשדר, שאתה לחוץ, ויש לך מלא דברים על הראש, זה משהו שעושה רושם טוב. ועם הזמן, אתה מגלה שהפוך. ההפוך הזה מגיע מזה שאתה מגלה שהנינוחות זה משהו שמשרת אותי, הלחץ לא משרת אותי, הנינוחות משרת אותי, וזה שאני עונה במייל, לא באותה שנייה, שגם מייל לחוץ שלו, וואטסאפ לחוץ של יואו, מה יהיה, אחרי 15 שעה. עכשיו 15 שעה לוקח זמן לאדם קצת... to cool down. הוא לקח כמה נשימות, גם אם הוא נושם ממש מהר, הוא לקח כמה נשימות, חלק מהם היו גם קצת יותר ארוכות, אני מקווה בשבילו, ואז אתה עונה בשלום, מה המצב, ואז אתה מתחיל לענות, וגם בצורה שהיא הרבה יותר קוראת לנינוחות בהקשר הזה, וזה משדר בצורה הכי טובה שאני על זה, והעניינים הולכים להיות בסדר יותר ממה שאתה חושב. וואו, אז זאת אומרת, רובנו כן עונים מיד בוואטסאפ, גם אם אנחנו באמצע קופת חולים, או פגישות, או צילומים, אז אתה טוען שזה לא נכון, אתה ממליץ בעצם... דרך אחרת. תלוי מה אתה רוצה פז, תלוי מה אתה רוצה להשיג. אם אתה רוצה לקחת איזושהי הודעה של לחץ ולהפוך אותה לנינוחה, אז הכלל הראשון זה חכה כמה דקות. זה חכה כמה דקות, כי אם אתה תוך שנייה עונה במשהו שהופך לכחול בצד שלך, אז אתה בעצם משתף פעולה עם הלחץ ואתה מלבה אותו. אתה אומר, אוקיי, אני איתך בלחץ הזה, וואי, איזה קטע ששנינו לחוצים. אתה לוקח כמה דקות, לא שעה, זאת אומרת לא יותר מדי, כי בכל זאת האיש לחוץ, ועונה בנינוחות, ואז כל הסיטואציה משתנה, לא משנה על מה מדובר, כל הסיטואציה משתנה. מדהים, מדהים מה שאתה מתאר, אני באופן אישי לוקחת את הטיפ הזה, לי יש נטייה ממש מיד לענות, מיד להגיב, לא משנה אם זה נוח לי, לא נוח לי, אני נשאבת ללחץ של הלקוח, אז יופי של טיפ, וואו. מה עוד רציתי לשאול אותך? איזה ילד היית? אז תמיד נורא מעניין אותי, האורחים שלי, לגלות קצת את הילד שבתוך דרור, כי אנחנו מדברים על בטן רכה, הרי. איזה ילד הייתי? מה האופציות? לא חשבתי על זה הרבה זמן. בבקשה, אז זה הזמן. זאת שאלה שאני מפתיעה אותך. איזה ילד היית? גם אז היית ילד נינוח?
אוטודידקט. אוטודידקט בהחלט, נינוח לא בטוח, לא בטוח שנינוח. לפני כמה, היית ילד לפני 18 שנה נגיד? משהו כזה, כן. כשהיינו ילדים פחות הייתה לנו גישה לאינסוף ידע כמו היום. נכון, אבל אני עדיין הייתי החבר הכי טוב של הספרנית, ואפשרה לי להוציא ספרי עיון החוצה, מה שלא אפשרו לאחרים. וואו, כילד הוצאת ספרי עיון. וואו, לא מובן מאליו. אפשרה לי להוציא ספרי עיון, כי היא הבינה שאני כנראה אחזיר אותם שלמים. אז כן, אז זה קרה. אז האוצר של הידע היה שם בספרייה, לפני שהוא הגיע, בספרייה העירונית, כן, לא אצלי בבית, לפני שהוא הגיע למסכים. זה בהחלט היה שם. אבל נינוח לא, אני לא חושב שהייתי נינוח. וואלה, לא היית נינוח. לא, זה היה, לא, ממש לא. זה לקח זמן, לקח הרבה זמן. למצוא את המקומות הנינוחים האלה, זה לקח זמן. איך זה קרה? למה? זה קרה אחרי שאתה מגלה את העולם של הנינוחות, אני לא זוכר איך זה בדיוק קרה ומה בדיוק, האמת שבאמת לא זוכר, זה רעיון טוב להיזכר בזה אולי, אבל ברגע שאתה מגלה את העולם הזה, או מגלה את התחושה הזאת, אז אתה אומר בוא ננסה להרחיב אותה. בוא ננסה להרחיב אותה, וואלה יש פה משהו טוב, כי היא נעימה לך. טוב עכשיו, אז בוא לא הייתי לחוץ, לא הגבתי ככה, לא הגבתי אחרת, היה נחמד, בוא נראה מה עוד יש שם, בוא נראה מה יש מעבר. שזה משהו מאוד בוגר, אפרופו בגרות, קרה לך איזשהו, מה האירוע שקרה לך כשהיית טינאייג' שבאמת הרגשת שבום, בבת אחת התבגרת? מתי שהתבגרתי זה היה, התבגרתי תוך שנייה אחרי כשראיתי את סבא שלי נפטר מולי, אצלו בבית, זה היה את השנייה כזאת של הבנתי שעברו כמה שנים, כאילו באותה שנייה, המחשבה הייתה עם המילים האלה. כילד? המחשבה הייתה עם המילים, בין 12 וחצי, כן. כאילו המחשבה הייתה, אוקיי, עברו כמה שנים. לא ידעתי מה זה אומר, אבל הבנתי, אוקיי, עכשיו עברו כמה שנים, בשעה הזאת. מה זה אומר לא ידעתי, ואני לא בטוח שעד היום אני ממש לגמרי מבין מה זה אומר, אבל עברו השנים האלה, כי אין לי מה להשוות, זאת אומרת, נגיד עם ילד בן 12 שפתאום מתנהג בצורה מאוד, בצורה שלא מתאימה לילד בן 12, אולי בצורה של מבוגר, אין באמת מה להשוות אם אני מקביל אחר, שילד שבאמת היה סתם ילד שלא חווה את הדבר הזה. מה חווית בעצם? מה קרה? הוא פשוט נפל כזה בבית, ממש נפל, ושנייה אחרי ששיחקנו ביחד, ואז הגיע אמבולנס ויצאנו החוצה, והבנתי לפני שבישרו את הבשורה שהוא, כאילו הבנתי, וגם הבנתי שזה נגמר, שהוא מת, וגם הבנתי שאני עכשיו אחר. את ההשפעות עליי אני הבנתי ישר. זאת אומרת, הבכי בא הרבה, זאת אומרת, לדעתי שבועות אחרי זה, של ההבנה שהוא באמת נעלם. אבל מה שהיכה בי באמת זה התחושה של הבגרות. של שנים שעברו בספליט סקנד. זה משהו ליטרלי שעובר לך בראש ואתה אומר את זה לעצמך, או משהו בתודעה בפנים עמוק? לא, זה לא בתודעה. זה מילים שאני אומר לעצמי. התבגרתי עכשיו, עברו 4 שנים. כאילו ככה, 3 או 4 שנים, זוכר את המספר. עברו 4 שנים עכשיו. טק, עברו. עכשיו הם עברו. מה זה אומר? זה טוב, זה רע, זה עד כמה זה עוצמתי, איפה זה יפגוש אותי אחר כך, לא יודע. אבל זה עבר וזה היה ברור. והתחושה הייתה שכאילו לא הייתה תקופת מעבר. מבינה מה אני אומר? זאת אומרת, היה כאילו ילד זה, ואז פתאום, ההוא שעברו 4 שנים. כן, נשארתי בן 12 וחצי, אבל הייתי אחר. כאילו מאותה שנייה הייתי אחר. כבר לא כמו כל הילדים. כן, כמו כל הילדים, אבל לא כמו עצמי, אני לא בטוח שהשוויתי את עצמי לאחרים, השוויתי את עצמי לעצמי. זאת אומרת, זה היה מישהו אחר. אני זוכרת, אני מאוד מזדהה איתך, כי אני בגיל 12 חטפתי את מחלת הכליות שלי. וואלה. כן, בדיוק בגיל 12, ואני זוכרת שחזרתי מבית החולים, אחרי ניתוח, לא משנה, בדיקות, עניינים, וכבר לא הייתי אותה פז. לא הייתי אותה פז. אבל צחקתי המון. וכל הזמן הילדים היו אומרים לי, למה את צוחקת על מכל דבר את צוחקת. וזה היה משהו שכיסה על העצב והכאב.
זה מה שאמרת להם? לא, זה אמרתי לא. לעצמי, ידעתי שזה מכסה על העצב והכאב. לא אמרתי להם את זה, אבל אני זוכרת שאמרתי לעצמי, כאילו, אתה אומר שאמרת לעצמך על 4 שנים, אבל לא השווית את זה לאחרים, אני בדיוק הפוך, אני אמרתי לעצמי, וואי, כאילו, אני חושבת על חיים ומוות, ומה זה הדברים המטופשים האלה שהילדים כאן מתעסקים בהם? וואו, אוקיי. כזה. אז אתה דווקא לקחת את זה יותר לפנים, אני ילדה שטותניקית, לקחתי את זה לא בחוץ. אבל היה לך קשה מלהשוות, ההשוואה שלך לאחרים, שאת במצב הזה והם כן. אחרת לגמרי, מה שאת היית כמה שבועות קודם. כן, וזה דבר שמלווה אותי תמיד, מן הסתם, גם בעסקים שלי. איך זה מלווה אותך בעסק שלך? זה שאלה שלא חשבתי עליה. איפה זה יכול לפגוש אותי? תראי, זה יכול לפגוש אותי ברגעים האלה שאני יודע שדברים יכולים להשתנות ככה, לטובה, בחלק הטוב. זאת אומרת, הרגע הזה שאתה שואל על האג'נדה, או על למה אתה הזה, ומוצא את התשובה, ואתה יודע שבשנייה הזאת, העסק הזה יתבגר, הוא אמנם בן 5 היום, אבל הוא פתאום נהיה לבן 10, בגלל שהוא הבין את עצמו, בשנייה הזאת, זה יכול לקרות בשניות. עכשיו, כמו שדברים כאלה לא נעימים יכולים לקרות בשניות, ולהפוך אותך למשהו אחר, אז המטוטלת גם לפעמים, לשמחתנו, לוקחת אותנו לצד השני, ויש את הדברים המצוינים, והעניין הוא, לדעת לזהות אותם, לא כולם יודעים לזהות. אני חושב על עצמי, בתור ילד בן 12 וחצי, יכול להיות שאם לא הייתי מזהה את זה, אז יכול להיות שהייתי מגיב בצורה אחרת, ברמה הנפשית וכן הלאה, יכול להיות שהייתי מגיב אחרת, ובגלל שהבנתי את זה, אז זה נתן לי איזשהו יתרון בהתמודדות. אז היתרון הזה בהתמודדות, הוא נובע מזה שאתה מזהה את הרגע, מזה שאתה מבין מה קורה, מזה שאתה קולט, מזה שיש לך אינטואיציה, לא יודע, איזה סיבות שלא תרצי למצוא, לקחת את זה לחיים באופן כללי, גם לחיים העסקיים, ובעיקר בחלקים הטובים שלהם, כי לפעמים אנחנו מפספסים את החלקים הטובים. זאת קורה משהו טוב ואנחנו מדלגים עליו. אולי, ולמה אנחנו מדלגים עליו, במקום שאני אגיד, אני אשאל אותך. אנחנו מדלגים עליו כי אנחנו לא מאמינים שזה קרה, למה שזה יקרה לנו דבר כל כך טוב, ולמה דווקא עכשיו, ולא עשינו שום דבר בשביל זה, או לא עשינו מספיק בשביל זה, אז למה שהדבר הטוב הזה יקרה? כל מיני תירוצים מהסוג הזה. ואולי כי זה מובן מאליו. ולהתייחס לזה כמובן מאליו זה אחד הדברים הגרועים גם, אבל אני חושב שבאמת לתפוס את זה שקרה לך משהו טוב, ולהיות עם זה שנייה, אוקיי, ולהשתמש בזה, זה לא פחות חשוב מלעשות את זה כשקורה לא עלינו דברים משנים דברים משנים חיים מסוג אחר, נכון. זאת אומרת, אתה אומר, קורית סיטואציה, בין אם היא שלילית או חיובית, עצרו רגע, תנשמו, תתבוננו בה, ותראו איך אתם ממנפים, גם את העסק, גם בחיים האישיים, איך אתם ממנפים את זה. להתבונן זה החלק המשמעותי. על להתבונן. אתה יודע שבשיטת ימימה, אתה מכיר, שמעת על זה? שמעתי על זה, כן. אז בשיטת ימימה היא אומרת כל דבר בחיים שקורה לנו, חשוב מאוד להתבונן. אז אני יכולה לראות את הילד שבך, הבוגר הזה, זה מדהים, זה באמת, זה מדהים מה שקרה לך בעקבות המוות של סבך, איך לקחת את זה, ואיפה היה המעבר שאמרת לי שפעם ממש לא היית נינוח? איך קרה פתאום שאתה כזה בן אדם נינוח ורגוע? בעיניים שלי. זה לא קרה פתאום, זה קרה באיזשהו תהליך שעדיין קורה, עוד שהוא עדיין שם. אתה עדיין עובד על זה? זה לא משהו טבעי. אוקיי. לא, טבעי ממש לא, ממש לא. זה לא הרגיש לי ככה, שתדע. לא הרגיש לי ככה. אז יופי, זה דווקא טוב. כן. שעברתי זאת אומרת שאני במצב מצב טוב, פרגן לעצמך. מצב חיובי בהקשר הזה. אבל האזורים שהם לא נינוחים בהחלט עדיין נמצאים שם, על חלק מהם דווקא טוב לי לשמור, זה דווקא טוב לפעמים להיות כזה, זה חלק מהאש, זה חלק מהתשוקה שקיימת, זה דבר שהוא חיובי בהחלט, אבל זה בהחלט עבודה. לא יודע אם לקרוא לזה עבודה, תהליך, עבודה, אני לא מרגיש עבודה, זה לא איזה... כן, כי יש לך... חזרתי לאינסטלטור, זה לא איזה משהו שאני עושה פעולה כזאת של לפתוח איזה בורג או ברז. זה איזשהו תהליך,
שאני צריך לדעת לזהות איזה דברים בחיים קורים לי, או איזה אנשים אני פוגש, שעוזרים לי, שיכולים לעזור לי בתהליך הזה. אז לאנשי עסקים שרוצים לקחת את שירותיך, או מתלבטים, מה הטיפ שאתה יכול לתת להם בתוך העולם הלחוץ הזה היום של העבודה, של שיווק העסק בדיגיטל? שאלה ארוכה הייתה, אני זוכר את המילה טיפ היא נשארה אצלי. אוקיי. וטיפ זה משהו שקצת עושה... תובנה, כן, זה משהו אבל זה תמיד משהו קצת מוצא מהקשרו. למה? כי הוא תמיד צריך להיות חלק זאת אומרת, טיפ זה בעצם משהו ב-to-do list, אבל מין סעיף אחד. שבלי שאר הסעיפים זה קצת קשה לראות את התמונה הזהו. אז לא, אני לא מתכוונת לדבר. זה ניסיון שלי להתחמק, אבל לא להתחמק, אני אתן לך את... יפה, אתה גם מנתח את עצמך תוך כדי שאנחנו מדברים. השקעתי בניסיון להתחמק, אני לא סתם התעלמתי מהשאלה. אז אני אומר, תחשבו כל הזמן, כל חצי שנה, על השאלה הזאת, למה אנחנו. בסדר? למה אנחנו, למה אני, לא למה אנחנו, סליחה. כל חצי שנה לחשוב על הלמה אני הזה. אוקיי? לא לעזוב אותו בשקט, אחרי שמצאתם. זה טיפ לאלה שכבר מצאו. לא לעזוב את זה שם, כי בעוד חצי שנה הדברים ישתנו, אנחנו נשתנה, העולם ישתנה, המשפחה תשתנה, העסק ישתנה, אולי יהיו מוצרים חדשים, אולי יהיו שירותים חדשים, אולי יהיו מתחרים אחרים, אני אהיה במדינה אחרת, לא יודע מה. אז הלמה זה ישתנה, וטוב שהוא ישתנה, וזה דבר טוב. זאת אומרת, זו עבודה מצוינת שאנחנו עושים על עצמנו ועל העסק שלנו, כמו שתהליך מיתוג זה משהו שצריך לעשות כל כמה שנים, בעסק שהוא גם בחברה שהיא בריאה, אז אותו דבר העולם הזה האזור הזה של הלמה, צריך לחזור על עצמו כל כמה חודשים, אפילו לשים איזושהי, אני עושה תזכורת ביומן לפני ראש השנה, לשאול את עצמי, כן, האם המיתוג שלי עדיין מתאים, השם של העסק, הלמה שלי, האם זה עדיין מתאים, כן או לא, לפעמים זה כן, לפעמים זה בוא נשנה לגמרי. אוקיי, אם אני אשאל אותך, אני כלקוחה, אוקיי, אנחנו כלקוחות שלך, מה אנחנו צריכים לעשות כדי לקבל ממך את המיטב, את התוצאות הכי גבוהות שיכולות להיות? זה יופי של ניסוח. שהתשובה היא בגוף השאלה, אתם צריכים לעשות, זאת אומרת, אני לא כפתור שלוחצים עליו ודברים קורים, וטוב שכך. המטרה שלי היא לייצר תוצאות, ובתוך העבודה הזאת של לייצר תוצאות, אתם תעבדו. זאת אומרת, אתם תעבדו, אני אגיד לכם, אנחנו נעבוד ביחד ונחליט ביחד מה אתם תצטרכו לעשות, אבל יש את החלק שלכם. יש חלק משמעותי שלכם, בתובנות, בעבודה על ניסוחים, בלעבור, לא יודע, יש הרבה מאוד דברים שתצטרכו לעשות, ותצטרכו להיות על זה. זאת אומרת, כדי שהשיווק שלכם יצליח, תצטרכו להיות על זה אתם. חד משמעית. אוקיי? איתי, יהיה לכם, זה מגביר את הסיכויים, אבל גם בלעדיי אתם יכולים, כל עוד תהיו על זה. זאת אומרת, בוא נגיד שאיתי ולא תהיו על זה, אז... זה לא יקרה טוב. כן, זה יקרה פחות. זאת אומרת, זה לא, אתם לוקחים עכשיו בייביסיטר לילדה, ואתם הולכים, לא מעניין אתכם מה קורה, לא, זה לא, איזה דוגמה מפגרת הבאתי. לא, דוגמה טובה בייביסיטר, אני בייביסיטר לא כזה ששומר על הקמפיינים, ואז מדווח שהכל בסדר פעם בחודש, לא כזה, לא, אני לא כזה. בדיוק, וגם אם אתם מוצאים מישהו כזה, אז לא, זה לא כך מביא תוצאות טובות מן הסתם. או שכן, אם זה מביא תוצאות טובות וזה, אני אומר, אם מצאתם מישהו שזה ואתה לוחץ על כפתור, גם אני הייתי שמח למצוא כזה, אז תשתמשו, אם זה עובד, תשתמשו. אם זה עובד, אני אומר... אני פשוט אני מאמינה בעשייה משותפת, זה אף פעם לא... אתה נותן לאיש מקצוע, זהו, ראש קטן, הולך לדברים אחרים. זה תמיד איתך ביחד. העסק זה אתה חייב להיות בתוך זה. חייבת להיות סינרגיה. לגמרי. ומה אתה יכול להגיד לאנשי עסקים בכלל? כאיזושהי הערה לגבי עולם הדיגיטל, משהו חדש שאולי לא חשבנו עליו. כי הרבה אנשים נורא יראים מהשיווק בדיגיטל. יש צדק, כדאי להיות יראים מהשיווק בדיגיטל. כי? לא מהשיווק עצמו, אלא מזה שאין באמת חסמי כניסה לעולם הזה של ספקים בשיווק בדיגיטל. זאת אומרת, להיות משווק בדיגיטל כל אחד יכול,
הוא מוסיף לעצמו איזשהו דף באתר וכותב משווק דיגיטל או קידום בגוגל או מה שזה לא יהיה, וזהו. והוא נכנס אז איך אנחנו יכולים לא ליפול לזה? נכנס לברנג'ה. אז איך אפשר לא ליפול לזה? זה מורכב, ככל שעוברים השנים אני גם מבין כמה, גם לקוחות מגיעים אליי, אני מבין כמה שם רע יש לתחום, ואני יכול להגיד שבצדק שיש שם רע לתחום. למה יש שם רע לתחום? בגלל כל מיני אנשים שהם לא ממש... זילות של התחום. כן, נקרא לזה לא ממש שם. לזכותם יאמר אולי שהם חשבו שזה קל וזה פשוט, והם יכתבו, ואז הם מגלים שזה לא, ואז הם או שהם פורשים או שהם ממשיכים באותה רמה של מקצועיות. בכל מקרה, איך להתחמק מהמכשולים בעולם הדיגיטל כשבוחרים ספק, לבדוק המלצות, זה א' ב', ולדבר עם הבן אדם. לדבר עם הבן אדם, נכון שיש שם את האתר שלו ואת הנוכחות שלו בדיגיטל, יכולה לעשות רושם כזה או אחר, ויש גם את ההמלצות, אבל עד שלא תדברו ולא תתרשמו. אתה מתכוון לדבר פיזית, לא רק בוואטסאפ. לדבר, כן. בוואטסאפ זה נחמד, זה הכי קל למכור את עצמך בוואטסאפ. אבל ברגע שמדברים פיזית, רואים את הבן אדם, מסתכלים לו בעיניים, רואים איך הוא מגיב, זה עולם אחר. אני גם מיישם את זה על בחירה שלי של ספקים מכל מיני תחומים. אני גם משתף פעולה עם ספקים בתחום שלי, ואני צריך לבחור ספקים ייתנו שירות ללקוחות שלי. אז זו הדרך שאני נוקט בה. קודם נסתכל בעיניים, נראה מה האדם או מה היא או הוא עשו, אבל בוא נסתכל בעיניים ונדבר ככה על החיים באופן כללי, כמו שעשינו פה, איך הגעת לזה, למה אתה עושה את זה, בקטנה, לפני שניכנס בכלל למקצועיות. ככה אפשר לזהות את המחויבות של הספק לתחום עצמו, לפני שהוא מחויב אליכם כעסק או כחברה, המחויבות שלו לתחום עצמו, כי התחום הזה, כמו שאמרתי, חסמי הכניסה הם נמוכים, וחסמי היציאה הם נמוכים. זאת אומרת, אלה שנכנסו, גם יהיה להם מאוד קל לצאת, שהם יחליטו שלא בא להם יותר. כן. ואתה לא רוצה להתקע עם כאלה, גם בדברים כאלה, כמובן, שנתקלים כל הזמן. אז באמת, מה תגיד לאנשים שיש להם את העסק הקטן, אנשים שהם העסק של עצמם, שעושים פרסום ממומן בעצמם לבד, בלי שום ידע. כי פייסבוק נותן אפשרות, נגיד, אוקיי? נגיד על פייסבוק. הוא אומר, כמה אתה רוצה? $5 ליום, $10 ליום, $20 ליום, תגיע ל-X אנשים. מה תגיד להם? גם גוגל נותן אפשרות, לא רק פייסבוק, לפרסם בעצמך, אתה צריך כרטיס אשראי ולדעת לחבר כמה מילים ברצף, וזהו. מה שאני אגיד זה שאפשר לעשות את הדברים בעצמך, כל עוד אתה יודע שקיבלת איזושהי הדרכה, מגורם שמבין אותך ומבין את גוגל אדס או את פייסבוק אינסטגרם, אתה יכול לעשות את זה לבד, אבל כדאי לך כשאתה עושה את זה לבד להבין מה אתה עושה, ושתדע איך למדוד את זה. וכדי שתבין מה אתה עושה ותדע איך למדוד את זה, כדאי שתעזר באיזשהו גורם מקצועי, לאו דווקא לתת לו את המפתחות שיעשה את זה לבד, זה בסדר לא לעשות את זה, אבל מישהו שילווה אותך יד ביד, שיעשה מה שאני לפעמים עושה, הדרכות פרקטיות, יושב איתך ומסביר לך מה כדאי לך לעשות, ואיך כדאי לך לעשות maintenance לקמפיין שפתחת. אז לבד, אל תעשו את זה. ביג נו, אתם שורפים את הכסף. סתם. לא כדאי. גם אם אנשים יפרשו עכשיו ולא לבד להיכנס ליוטיוב ולראות איזה 30 סרטונים, אתה עדיין לבד. זאת אומרת, אתה לא יודע איזה סרטונים, כל אחד יכול להעלות שם איזשהו סרטון עם איזשהם טיפים, אתה לא יודע איזה טיפ מתאים לך ואיזה מתאים לך בשלב הזה ובמצב הזה ועם המוצר שלך ועם השוק שלך וכן הלאה. אז גם אם אתה עם יוטיוב אתה עדיין לבד, אז לא לבד זה להיות עם איזה איש מקצוע שיסתכל וייתן את האינסייטס שלו. שמן הסתם זו מהות של מקצוענות. אתם רוצים להיות מקצוענים, תיקחו כל אחד בכל תחום בעסק שלכם, קחו את המקצוען שאתם מתחברים אליו. במקרה הזה אתה, אוקיי? קחו אנשים. זו מקצוענות. אז לקראת סיום, יש איזשהו משפט מוטו שאתה הולך איתו בחיים? לא, האמת שאין לי משפט מוטו. המשפט שאמרתי בהתחלה הוא משפט מוטו שהוא מלווה אותי בשנה וחצי, לא יודע למה דווקא בשנים האחרונות, על טעם וריח הכי כיף להתווכח, בניגוד למשפט שאנשים אוהבים לצטט, בעיקר, לא משנה, שאנשים אוהבים לצטט, שלא להתווכח על טעם וריח, אני חושב שדווקא על טעם וריח זה הכי כיף, אני חושב שזה
להתווכח ועדיין לקבל את האחר. כן, יכול להיות שאת המילה להתווכח הייתי משנה להתדיין או לדבר על וכן הלאה. להתפלפל. להתפלפל, אבל לא לסגור את זה ככה, כן. זאת אומרת, לא לסגור את זה ככה, טעם וריח, זה באמת כיף לדבר על זה. יפה. אז אני כעת מכתירה אותך לרוקנרוליסט של העסקים. רגע, קהל מריע, זה חשוב. קהל מריע, וואו, אוקיי. ובהתאם, בתור אחד שכזה, אני הולכת לשאול אותך את השאלון הקצר והקבוע שלנו. אוקיי. ותענה תשובות אינטואיטיביות, מיידית, בלי לחשוב הרבה, אתה עושה את זה טוב. אני אנסה. מה החלום העסקי שאתה מרייר עליו ועוד לא מימשת? לעבוד 2 בשבוע ולהרוויח 7 ספרות בחודש. גדול, נראה לי יש לזה מכנה משותף רחב מאוד. אף פעם לא טענתי שאני מיוחד. לא, נו, די, לא יפה. מה הטיפ שלך לגבי איך להתנהל היום בימים של המלחמה, מלחמה ותקווה, אני קוראת לזה. אני לא מתייחס לחדשות, לא רואה חדשות, וואלה. אני יודע שהם שם, פעמיים ביום לרפרש את ynet, זהו, מספיק. צריכה ללמוד ממך. מה תגיד לאלוהים בשנייה הראשונה שתגיע לשער שם למעלה? וואלה, היה שווה. אין על היקום הזה, אין על היקום הזה. יפה. תודה רבה, דרור אלון. תודה לך פז. על השיווק, על כל התובנות, ההערות באלף שנתת לנו. אני בהחלט הולכת ליישם כמה דברים שאמרת. עוד משהו קטן לסיום אם תרצה? לא. אנחנו היינו ממוקדים. מאוד. כמו שצריך. אז תודה רבה, דרור. תודה פז, היה כיף. היה לי העונג. תודה. ותודה לכם, מאזינים יקרים, צופים יקרים. איך אפשר להשיג אותך, דרור? אפשר להשיג אותי באתר שלי, droralon.com, ובטלפון 054-5312-955. איזה יופי. אז אנחנו, כמו שאתם יודעים, אנחנו תמיד נמשיך to rock and roll עם עסקים ואנשים שמשפיעים, ואפילו בקצת על העולם הזה, כדי שיהיה יותר טוב. אז דבר ראשון, קודם כל, אתם מוזמנים להגיש מועמדות, להתארח כאן בפודקאסט, ואם נהנתם, אם אתם מרגישים שהחכמתם ואתם רוצים עוד מזה, אז גם אתם יכולים לכתוב לי, אתם יכולים לכתוב לדרור, לשאול שאלות, להיעזר בשירותיו, ומן הסתם לא לשכוח, להכות בסלע. אתם יודעים, זה הראשי תיבות שלי. סאבסקרייב, לייק ועקוב. ובאנגלית, don't forget to do the LFS, like, follow, subscribe. ובבקשה, דרגו אותנו. יש מין קטע כזה למאזיני פודקאסטים, שאנחנו מאזינים, אבל אין לנו כוח לעשות את האקסטרה הזה. אז תעשו. יש כאן צוות שלם שעובד בשבילכם, האורחים שלנו, והכל, אוקיי? אז דרגו, יש את הכוכבית בספוטיפיי, מתחת לתמונה, יש באפל, יש בגוגל וכולי. יאללה, תעשו את זה. אם תרצו לקבל הודעות בקבוצה השקטה שלנו בוואטסאפ, כל מה שאתם צריכים, זה ללחוץ על הלינק כאן למטה, ואופ, אתם בפנים. לכתוב לי, אתם יודעים כבר במייל, כל הפרטים בדיסקריפשן, יהיה גם את הכתובת של האתר שלך דרור, ואת הטלפון. מה עוד רציתי להגיד? אפרופו למה שאנחנו דיברנו, דרור, בפודקאסט, אז אני רוצה גם מעבר לאיזה מדהימה, איזה יופי, איזה אורח מהמם. אני מאוד אוהבת את זה, תודה, ממש לא מובן מאליו. יחד עם זאת, הייתי רוצה גם לקבל פידבק בונה. מה חסר לכם? מה עוד הייתם רוצים לקבל? נושאים נוספים שאולי לא נגענו בהם. וכנ"ל גם לאורחים, אז הפעם לדרור. אז יאללה, עד לפעם הבאה, המשיכו להתנהל בין הרוקס והרולס, לא להיבהל, זה חלק מהחיים וחיי כל עסק. נתראה בפרק הבא. See you! הרוקנרול של העסקים. פודקאסט מפוצץ הצלחה. סיפורי עסקים וניתוחים מרתקים. בהגשת פז מוסקוביץ', מאסטר קואוץ' ומנכ"לית סופרקאסט.
בונים פודקאסטים מנצחים לעסקים.